בטלוויזיה. אם אתם מצליחים לדעת את השם שלי ולהגיד משהו אחד בגוף שלי שאתם חושבים שאתם עולים, ומי שמצליח מקבל לייק, עוקב, ואני נרשמתי עליו לערוץ. אז כדאי לכם עכשיו. נראה לי, אני חושבת שאתם אם אתם רוצים לזכות בהגרלה, שהיא גם, לא יודעת, מה היה הגרלה? יום הכן? לא יודעת. מקסימום אני עושה לו עוקב, לייק, 3 טוב, ואני אתקשר עליו, לא חייב להתקשר. ואם בא לכם לזכות בהגרלה, אז קודם אתם צריכים ללכת ליוטיוב, כמו שאתם עכשיו, ולכתוב נטלי חג'אג', אבל לא קוראים לי נטלי, זה אמא שלי, אני צריכה לשנות את זה, ויהיה לכם שם את השם שלי, ואתם תוכלו לראות איבר, כי יש לי כבר 3 ערוצים. אבל תעשו נטלי חג'אג' ואחר כך תראו. ביי יוש!